השם מתכתב עם השם של ספרו, כמובן להבדיל אלף אלפי הבדלות, הספר המיתולוגי של בולגקוב, הגוורדיה הלבנה. הגוורדיה הלבנה, למי שלא יודע, זה המשמר הקיסרי ששמר על הצאר הרוסי. ובעצם זה כמו משמר הרפובליקה, כן? הוא אמור לשמור על המבנה השלטוני. הוא אמור לייצג בערכיו את האצילות, את התואר, את היושרה, אינטגריטי, מנהיגות. זה הערכים של הגוורדיה הלבנה. ובישראל מי שומר על המבנה האוליגרכי המעוות הזה? ראשי הממשל הציבורי, הפקידות הבחירה והפוליטיקאים. ולכן קראתי להם הגוורדיה השחורה. הם לא הגוורדיה הלבנה, הם הגוורדיה השחורה. אבל מהצד השני בספר הזה תיארתי באמת מאות של רפורמות שביצענו אני ואנשיי. אתם יכולים לקרוא ולהביע ביקורת, טובות, לא טובות, זה לא הנקודה כרגע. הנקודה היא שבחיים לא הייתי מצליח. אילולא 3,000 האנשים של החשב הכללי, שפשוט עטפו אותי בהרבה אהבה, ובהמון תמיכה וביצוע מקצועי. חלק גדול מהרפורמות הם באו ולימדו אותי מה צריך לעשות. אבל הם פחדו לפני כן. הוא הדרג היותר בכיר. אבל בדרגי הביניים יש המון פוטנציאל, שאם תהיה פה הנהגה, לא מאות אנשים, 10 אנשים שירצו לעשות שינוי, 10 אנשים שירצו לעשות שינוי, רבבות עובדי המגזר הציבורי יתייצבו מאחוריהם. אני אומר לכם, עכשיו, אתם לא צריכים לבחור 10, אתם צריכים לבחור 1, שהוא יבין שאם הוא לא יביא 10, אז הוא ילך הביתה. זה כל הסיפור. אתם צריכים לבחור 1. עכשיו, כל עוד אתם בוחרים על בסיס מדיני בלבד, הם לא ילמדו. עכשיו, הם גם אומרים, אין אלטרנטיבה, יש אלטרנטיבה, אז אתם אומרים אותו דבר. אחד או אחר אומר, טוב, הכל מושחת, אז מה זה משנה? אבל זה כן משנה. אין פה שכר ועונש. אין פה שכר ועונש לפוליטיקאי כושל. תפסיקו להתעסק באלטרנטיבה. תפסיקו להתעסק באלטרנטיבה. תתעסקו במי לא יהיה. מי צריך לקבל עונש על זה שהוא שותף לניהול משק מעוות. אם תדאגו לכך שבסקר הבא אותו אדם, בין אם הוא ראש הממשלה ובין אם מראש האופוזיציה, יקבלו הרבה הרבה פחות, הם יתעשתו. ואז הם יבואו לבד ויגידו לכם מה התוכנית שצריכה לעשות. אז אני גם מוכן לסייע לכם, לעזור לכם לבוא ולהגיד, מספיק טובה, לא מספיק טובה, ניתנת לשיפור, לא ניתנת לשיפור. אבל בסופו של דבר, ללא ענישה של הפוליטיקאים הכושלים, שום דבר לא יקרה. ראיתי ביקורת על דפני ליף. אני לא מכיר אותה, כן? אני לא מכיר אותה, היא לא חברה שלי, אני לא משוחד לטובתה. פתחו עליה ביקורת, איך היא לא מצליחה לגבש תוכנית כזאת, או להנהיג כך, או להנהיג... שוכחים שמדובר בילדה בת 25, שעשתה מעשה בלתי רגיל. היא אמורה לפתור את הבעיות הכלכליות של ישראל, או מי שיושב שם בשלטון. מישהו פה התבלבל. מישהו פה התבלבל, מי זה השלטון? אגב, מה זה הקשקוש הזה? שבאים לעם, אומרים לו, תציע לנו הצעות. הלו! תודה רבה. אם אתה חושב שכל דבר אפשר להפריט באמת, או שיש אחריות מסוימת למדינה. אני רוצה לתת בדוגמה את תנועת המתנסים, שזו תנועה מאוד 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 חשובה. שעוזרת בכל רחבי הארץ ונותנת חוגים לילדים שהרבה פעמים אין להם את הכסף. האם אפשר להפריט כזה דבר? כי זה דווקא איכשהו שמעתי שאתה בזמנו פעלת להפריט את התנועה הזאת. שאלה שנייה, האם עניין אי השוויון שקיים במדינה הזאת, שהיא בין 3 המדינות הכי אי שוויוניות, שתיים הכי אי שוויוניות בין המדינות המתפתחות, האם זה צריך... המפותחות, סליחה. האם זה צריך להדיר שינה מעינינו, והאם מדד הג'יני לא צריך להיות אחד
הדברים החשובים שלפיהם נקבעת המדיניות הכלכלית? אני אתחיל מהסוף. ללא ספק, אנחנו המדינה עם אחת ההכנסות הנמוכות במערב, מחלקת אותה הכי לא שוויוני אחרי ארצות הברית, וסל ההוצאות שלנו הכי יקר. זאת אומרת, ההוגה הכי קטנה, מחלקים אותה הכי דפוק, ובסוף עם ההוגה אנחנו צריכים לקנות הכי ביוקר. ולכן, בוודאי שמדד הג'יני הוא אחד הפרמטרים הכי חשובים. אני לא מדבר על המדד הספציפי, כי יש הרבה מדדים לאי שוויון וצריך להסתכל על, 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 על כולם. אני אגיד לכם יותר מזה, ללא שיפור דרמטי במצב השוויון, אנחנו לא נצמח ולא יהיה פה רווחה ולא יהיה פה כלום. הגענו למצב שבו האי שוויון בעצם חוסם אותנו, לא מאפשר לנו לצמוח. ודיברתי על זה בהרצאה בקריאת אונו, בסדר? אז אני אשמח אם תראה. ואני מאוד שמח על החלק הראשון בשאלה שלך. זוכרים שאמרתי פה שיש כמה פצעים שמעצבנים אותי לא הרבה? אז אחד מהם זה המתנסים, והתלבטתי מה יותר מעצבן אותי. כשהתחלתי לדבר, האם דיסקונט יותר מעצבן אותי או המתנסי יותר מעצבן אותי, החלטתי שדיסקונט יותר מעצבן אותי, לכן אמרתי את זה. אז אני שמח שהזכרת את הנושא של המתנסים. תראו, קודם כל, אי אפשר להפריד כל דבר. ברור שאי אפשר. יתר על כן, יש מקומות שההפרטה גורמת נזק. לא נעשה הרצאה על הפרטה עכשיו. אני רוצה לדבר על המתנסים כי זו דוגמה פנטסטית לדו-שיח השטחי והרדוד שכשנכנסתי לתפקיד החשב הכללי, מצאתי שהממשלה תומכת בסכומים, בכמה עשרות מיליוני שקלים, 60 מיליון שקל, במתנסים ברחבי המדינה. איך היא תומכת? היא רוכשת באמצעות החברה למתנסים, מנהלים ב-60 מיליון שקלים, ומפזרת אותם במתנסים שונים. בסדר? זה התמיכה שהממשלה עושה. שתי בעיות. הבעיה הראשונה שמצאתי, איך להזזל המחלקים? מתברר שחצי מהמתנסים לא קיבלו את הסיוע הזה, שזה סיוע קריטי. לא קיבלו. מי כן קיבל? אני אגיד לכם איך. אם היית חבר של השר המכהן כשר חינוך, אתה ראש הרשות, אני מתכוון. אם ראש הרשות, ראש, נניח ראש עיריית whatever, הוא מהמפלגה של שר החינוך, הוא קיבל. אם הוא גם חבר מרכז, קיבל שניים. חבר יותר קרוב, קיבל שלושה מנהלים. אם אתה לא מהמפלגה של השר המכהן, לא קיבלת. כשנכנסתי לתפקיד, אמרתי קדחת. או שאנחנו מכינים עכשיו קריטריונים שוויונים ובלתי מפלים שאני מכין, או שאף אחד לא יקבל. חוסר שוויון זה יסוד היסודות של שחיתות. עכשיו, אתם יודעים, אתן לכם עוד דוגמה. אחרי שלקח לי שנה, נלחמו בי, אמרו, אתה רוצה להפריט את המתנסים, אי אפשר להפריט, נורא והיום, קפיטליסט, מה לא קיללו אותי? מה זה קשור להפרטה בכלל? זה קשור לשוויון. כשנכנעו אנשי משרד החינוך, אמרו, בסדר, בואו נכין קריטריונים. הכינו קריטריונים. יחד בצוות של החשב הכללי, צוות משותף. הסט קריטריונים הראשון שהם הכינו, קבע שורה של קריטריונים, הקריטריון הראשון זה שאתה מתנס. נכון? הגיוני? לא הגיוני, חבר'ה. במגזר הערבי לא קוראים לזה מתנס. קוראים לזה מועדון נוער, מועדון ספורט. מתנס זה שם שהחברה מתנסים נתנה. אז מהרשימה הערבים לא היו. בסוף ברחל ביתך הקטנה, אתה צריך לעבור ממש על הקריטריונים. אז למזלי, החבר'ה שלי בחשב הכללי היו כבר מנוסים ועלו על זה ותקנו את הקריטריונים. אז זה היה הבעיה הראשונה. הבעיה השנייה זה שהחברה למתנסים, אוקיי, עכשיו היא מחלקת את המנהלים לפי קריטריונים שאני חתום עליהם, אז אני אולי טעיתי, אבל הבעיה השנייה, מאיפה היא הביאה את המנהלים? מתברר שרובם חברי מרכז.
המנהלים עצמם, מינויים פוליטיים. זה לא חוקי. ידידי, אתה רואה צל ערים כערים, חושד בקשרים. אז את הקריטריונים פתרתי. את הדבר השני, ניסיתי לפתור בדרך של מכרז. מה זאת אומרת? באתי ואמרתי, החברה למתנסים זה לא המוסד ללא כוונת רווח היחיד במדינת ישראל. יש עוד עמותות במדינת ישראל, אולי יותר טובות מהחברה למתנסים. בוא נעשה מכרז בין העמותות, לא בין נוחי דנקנר לתשובה. שמעו מכרז, חטפו חום. חטפו חום. התחלתי לבנות המכרז, זה מכרז מסובך. באמצע המכרז הגעתי למסקנה שאין לי מספיק ידע לבנות מכרז כל כך מסובך, כי אני לא איש מקצוע בתחום החינוך, וחששתי מבעיות סוכן. ברגע שהבנתי את זה, הבנתי עוד דבר, שאם הם יבינו את מה שאני כבר מבין, שאני לא יכול להמשיך בדרך הזאת, הם לא יאפשרו לי לבטל את המינויים הפוליטיים. אז המשכתי לצעוק, מכרז, מכרז, אני עושה ועובד וזה וזה, עד כדי כך שהם כל כך נבלו, שנתנו לי לשלוח ביקורת, לבדוק בן אדם בן אדם מאיפה הוא בא. הורדנו שליש מהחברה למתנסים, שליש. אחד אחד. עד שניקינו אותה. יכול להיות שפספסנו, יכול להיות שמאז השתנה, לא נראה לי. אבל ניקינו, נחה דעתי. נחה דעתי, ביטלתי את המכרז. אם אתה שואל אותי, מצב לא רע. אם הייתי יודע להכניס עוד עמותות לתחום של המתנסים, שיתחרו על התמיכה הממשלתית, הייתי יותר שמח. מפה לבוא ולהגיד שאני ניסיתי להפריט את המתנסים, זה זה לא נכון. השינויים שאני עשיתי היה לעבור על המכרזים של הממשלה, על החוזים, סליחה, ולמפות את כל אותם חוזים שלא עשו במכרז, אלא נתנו אותם לעסקים גדולים כאלה ואחרים. האחים משה, האחים חיים, האחים רובן, לא נדבר על שמות ספציפיים. וזה יצר הרבה מאוד אש. והעיתונות, בעיקר העיתונות, בעיקר ידיעות אחרונות וערוץ 2, תקפה אותי בצורה מאוד קשה. עכשיו, מכיוון שהם התקשו... ואני מספר לכם את זה לא בגלל... לא להתבכיין. תראו, עשיתי אלפי שינויים בחשב הכללי. ואם מישהו חושב שלא טעיתי, הוא טועה. בטוח שטעיתי. בטוח. מי ידע על התיאוריות שלי? 3,000 איש. 3,000 אנשי החשב הכללי. בטח נחשפו לטעויות שלי, נכון? אף טעות אמיתית שלי לא יצאה החוצה. הם כל כך גיבו אותי, הם לא הדליפו כלום. כל כך גיבו אותי, כי הם ידעו גם שטעיתי. אוקיי, טעיתי. אז מה? ולכן העיתונות, מה עשתה? התחילה להמציא שקרים.